שיעור יהדות והורות לפרשת בהעלותך. קראתי לשיעור הזה שנינו ביחד וכל אחד לחוד. אז פרשת בהעלותך, קצת רקע. פרשה שלישית של חומש במדבר. המשכן כבר הוקם. ועכשיו אנחנו מתחילים עם התיאור של דור המדבר. מתחיל סיפור דור המדבר, כולל כל הפורענויות שקורות להם. אבל הפרשה הזאת יש בה את סיפור על המנורה, העלאת הנרות במנורה, החצוצרות הכסף, המסעות שנסעו. כל שנה אנחנו מגיעים להעלותך, אני אומרת, אני רוצה לדבר על המסעות, וכל שנה אני לא מדברת. אז בעזרת השם שנה הבאה נדבר. יתרו מצטרף, יתרו הולך, יש את חטא המתעוננים, קברות התאווה, החטא של מרים, אם אני לא טועה בסוף הפרשה. הרבה תהפוכות, הרבה דברים מתרחשים. בהמשך אנחנו נפגוש את קורח, את הדתו, את חטא המרגלים, אנחנו מתחילים להתקרב ל... זאת הפרשה. כן, מתחילים להתקרב. אבל לפני שבוע, היה שבועות, ואני לא יכולה שלא להתייחס לשבועות. זה המקום הזה שבו פעם בהיסטוריה האחת ויחידה שהייתה, שאת ההתגלות של הקדוש ברוך הוא בהר סיני, היה את מתן תורה. והדבר הנוסף שהיה חד פעמי מבחינה היסטורית, זה שעם ישראל כתוב, רש"י כותב לו, ויחן שם ישראל כנגד ההר, כאיש אחד בלב אחד. זאת אומרת, האחדות הזאת שהייתה בעצם היוותה את התנאים המתאימים לקבלת התורה, עדיין לא חזרה מאז. אנחנו מחכים שזה יקרה עוד הפעם, שנהיה כאיש אחד ולב אחד לקבל את המשיח. יש המון דברים לדבר על עשרת הדיברות, אבל לצורך העניין, וגם כדי שנוכל לחבר את זה לפרשה של היום, אני מסתכל על הדיבר הראשון, והדיבר הראשון מתחיל באנוכי השם אלוקיך, שרציתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. אז שואלים, למה הקדוש ברוך הוא מציג את עצמו לנו בתור האל הכל יכול שהוציא אותנו ממצרים? כאילו, הוצאה ממצרים זה לא כזה נס גדול בשביל קדוש ברוך הוא. הוא ברא את העולם. כאילו, אני הקדוש ברוך הוא שבראתי את כל העולם, את כל הרקיעים ואת כל הכוכבים ואת כל הגלקסיות ואת הכל ואת כל היקום, למה אתה לא מציג את עצמך בתור אנוכי השם אלוקיך אשר בראתי את העולם? למה אתה מציג את עצמך בתור זה שהוציא אותנו מארץ מצרים? אז יש כמה מתוך המדרשים ומתוך הדברים ומרש"י כל מיני הסברים לגבי למה. אז יש חמישה שמצאתי, ואת השניים האחרונים אני הכי אוהבת, אז אני אתחיל עם הראשון. אז אחד ההסברים מדבר על זה שאת בריאת העולם אף אחד לא חווה. והקדוש ברוך הוא רוצה להביא את עצמו באופן שאפשר יהיה להתחבר אליו, באופן שאפשר יהיה להבין אותו. כן, להתקרב אליו, זה לא מין משהו רחוק כזה שאי אפשר להבין אותו ולחוש אותו, אלא זה משהו שקרוב יותר ש... הם בעצמם חוו, העם הזה חווה, העם הזה יצא ממצרים, זה שעומד עכשיו למרגלות הר סיני. אז יש עניין בלהציג את עצמו בתור משהו שהם כבר מכירים וחוו. בנוסף ההסבר הזה מדבר על זה שגם אנחנו, אפילו שאנחנו לא היינו באופן פיזי במעמד הר סיני, מסוגלים להבין את הרעיון של יציאה מבית עבדים. כל אחד מאיתנו מרגיש במקום כזה או אחר בחיים שלו קצת עבד. אז אפשר להתחבר לנושא העבדות וליציאת מצרים. ההסבר השני מדבר על זה שהקדוש ברוך הוא מציג את עצמו בתור מי שהוציא אותנו ממצרים, מכיוון שהקדוש ברוך הוא אמנם ברא את כל העולם, הכל יכול, אבל הוא ברא את כל העולם עבור כולם, לא רק עבורנו. אבל במעמד הר סיני הוא קורא ברית מאוד ספציפית עם עם ישראל, עם העם היהודי. אז הוא מציג את עצמו בתור מי שקורט את הברית באופן ספציפי עם העם היהודי. זאת אומרת, אני אמנם הקדוש ברוך הוא כל יכול בראתי את כל העולם, אבל אני זה שהוצאתי אתכם ממצרים, כי יש כאן משהו ייחודי ביני לבינכם. המסבר השלישי מדבר על זה שהקדוש ברוך הוא רוצה
איכשהו להעביר את המסר שיש איזושהי תכלית לעולם הזה שהוא ברא. ואומנם בריאת העולם זה תחילת הסיפור, אבל התכלית של העולם זה יציאת עם ישראל מהגלות. וההתחלה של יציאה מהגלות זה יציאת מצרים. אז אולי בגלל זה הוא מביא את עצמו כזה שהוציא אותנו ממצרים. הרביעית והחמישית, אנחנו נגיע, אני אתחיל עם החמישית ואז נעבור לרביעית. החמישית, אני מאוד מאוד אוהבת אותה, מאוד מדברת אליי. אומרת, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אבל הוא בא ואומר לנו, אני לא בראתי את העולם ועזבתי. אני לא בראתי את העולם ונעלמתי. אני לא בראתי את העולם ואני נמצא אי שם רחוק, לא קשור ולא מחובר אליכם. אלא אני אומנם בראתי את העולם, אבל אני נמצא כאן, קרוב אליכם, אני כאן כל הזמן, אני שותף בחיים שלכם, הראיה, הוצאתי אתכם מארץ מצרים. ואת ההסבר הזה אני אוהבת, אני נוח לי, חמים לי עם העובדה הזאת שאני מושגחת, ועטופה, ושאנחנו אף פעם לא לבד. זאת אומרת, יש נוכחות של הקדוש ברוך הוא בחיים שלנו, לא רק מרחוק. לא רק מרחוק בתור מי שברא את העולם, אלא כאן קרוב אלינו כל הזמן. לא בראתי ועזבתי, אני פה כל הזמן. כל פעם שתקראו את עשרת הדיברות, אתם תזכרו שאני פה. אני לא, אפילו אם יראה לכם שאני לא, תדעו שאני פה. אני לא עזבתי ואני לעולם לא יעזוב. אני חלק מכם, אני כאן כל הזמן. אני לא רק מפקח על המציאות שלכם, אלא אני גם נוכח בה ופועל בתוכה. גם אם נדמה לכם שאני לא. ואת ההסבר הזה אני מאוד אוהבת. ולמה זה גם עוד חשוב? מכיוון שזה גם נותן לנו הסבר יותר עמוק על המהות של מה שהיה במעמד הר סיני. על המהות של מעמד הר סיני ועל המהות של מי אנחנו כעם יהודי. כי בעצם הקדוש ברוך הוא בא ואומר לנו, זה התפקיד שלכם בעולם. התפקיד שלכם בעולם זה לזהות את הקיום שלי, לזהות את זה שאני קיים ונמצא כאן כל הזמן. כתוב בתניה, אדמור הזקן כותב, זלמן שניאור זלמן כותב, שתכלית בריאת העולם היא שנתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. מה זאת אומרת? שהקדוש ברוך הוא רוצה לשכון בעולם הזה, בלי לבוש, בלי אסתר, אלא להיות נוכח כפי שהוא. ועד מתן תורה הדבר הזה לא היה קיים. עד מתן תורה גם האבות שלנו שלפי המדרשים עשו את כל התורה, עדיין עשו את כל התורה רק מבחינה רוחנית. לא היה שום עניין פיזי מעשי בעשייה שלהם של התורה, בקשר שלהם הקדוש ברוך הוא. הפעם הראשון שנוצר קשר בין מישהו לקדוש ברוך הוא היה ביוזמתו של הקדוש ברוך הוא. מי זה היה? אברהם אבינו, שקיבל ציווי לעשות ברית מילה. זאת אומרת, זה היה הפעם הראשונה שבעצם נוצר קשר, זה היה כשהקדוש ברוך הוא יצר את הקשר, ולא רק שהוא יצר את הקשר, אלא נתן מצווה. אמר לו לעשות משהו. כן, אבל זה לא בדיוק. זה לא ממש משהו ששינה אותו... זה כן, את צודקת, גם לך לך זה מצווה מעשית. זה גם זה הוא צריך היה לעשות. כן. אבל בכל מקרה זה היה אברהם, בפעם הראשונה שנוצר הקשר הזה. זאת אומרת שבעצם במעמד הר סיני הוסרה איזושהי מחיצה שהפרידה בין העולמות העליונים לתחתונים, שעכשיו אפשר לייצר איזשהו קשר. והקדוש ברוך הוא טבע בתוך הבריאה שלו, ובמעמד הר סיני זה התגלה, איזושהי חוקיות שבה העם היהודי אנחנו, יש לנו יכולת להתחבר אליו באופן שאין לשום עם אחר את היכולת הזאת. זאת אומרת שכשהקדוש ברוך הוא בחר בנו כעם סגולה, הוא בחר מה זה עם סגולה? עם שמסוגל. מה הוא מסוגל? מה אנחנו מסוגלים? יש לנו את היכולת להתחבר איתו באופן מאוד ספציפי, שאף עם אחר לא יכול. מה האופן המאוד ספציפי הזה שאנחנו יכולים להתחבר איתו? תכף אנחנו נראה. כתוב בפרשת יתרו, והייתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. זאת אומרת, אני עכשיו
שם לכם, שם בכם איזשהו משהו, בתוך, במעמד הר סיני, שם בכם איזשהו משהו שהופך אתכם להיות מסוגלים להתחבר אליי. באופן שאף אחד אחר לא מסוגל להתחבר אליי. אז אפשר גם לבוא ולטעון, בסדר, אוקיי, אז הוא עשה את זה במעמד הר סיני לפני 3,333 שנה, והוא עשה איזשהו משהו שיש יכולת לכל מי שעמד שם להתחבר איתו, מה זה קשור אליי? איך זה קשור אליי הדבר הזה? אלא שזה כן, כי בפרשת ניצבים כתוב, ולא איתכם לבדכם אני קוראת את הברית הזאת ואת העלה הזאת. כן, ורש"י מסביר שבאותו זמן שהיה מעמד הר סיני, הברית, החוזה שנחתם בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, היה עם כל מי שעמד שם, כולל הנשמות שעוד יוולדו. זה כולל עם הדורות הבאים. כתוב שראה משה ברוח הקודש שעתידים דורות הבאים להיות עוזבים את אלוהי אבותם, כאשר קראת איתם ברית בהוציא אותם ממצרים, והולכים ומשתחווים לאלוהים אחרים ועובדים להם. על כן בא להשביע את האבות ואת הבנים, להכניסם בברית ובעלה, כמו שמפרש והולך, וזה יהיה הפסוק הבא שתכף יגיע. כי הוא אומר, ברית שמחייבת את כל העם בשמירת התורה, ונוגעת לכל יחיד ויחיד בתוך העם הזה, ואמורה להיות תקפה ועומדת לעד, גם לזרעם אחריהם לדורי דורות. זה מה שאומר לנו רש"י. מי שכאן ומי שאיננו כאן, זה נוגע לכולם. ולא לבדכם, לא איתכם לבדכם אני קוראת את הברית הזאת ואת העלה הזאת, כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום לפני השם אלוקינו, ואת אשר איננו פה עמנו היום. מפרש רש"י, ואף עם דורות העתידים להיות. ואנחנו יכולים לבוא ולהגיד, סליחה, מה זאת אומרת? איך הסבא של הסבא של הסבא שלי יכול להתחייב בשמי על חוזה? אני לא חתומה על החוזה הזה. הוא חתם על החוזה, למה אני צריכה לכבד חוזה שמישהו אחר חתם? אז בוא ניקח דוגמה אחרת. בוא נגיד שהסבא של הסבא של הסבא שלי קנה בניין ורשם אותו בטאבו, והוריש לסבא האחר בצוואה, אז אני לא אסרב לבניין הזה שזה יגיע תורי לקבל את הטאבו של הבניין, נכון? נגיד, זה יופי. הוא קנה את הבניין, הוא התחייב על הבניין הזה, הוא שילם עליו, הוא מוריש את זה לי. אז באותו אופן זה עובד גם להפך. אבות אבותינו חתמו על חוזה שמחייב גם אותנו. ומחייב אותנו לא רק כי אנחנו מחויבים בחוזה, אלא מכיוון שגם בנו יש את היכולת לעשות את מה שהם קיבלו את המסוגלות לעשות, את הסגולה הזאת, את המסוגלות הזאת, אוקיי? בפשוטו של מקרא הוא כותב, ההתחייבות בברית השבועה הזאת על שמירת התורה והמצוות נועדה רק לשם חיזוק יתר, לתת משנה תוקף לחיובם של בני ישראל כלפי השם, שכן עצם החיוב לקיים את מאמר פי הבורא וציוויו הרי עומד איתן וחזק גם בלעדיה, גם בלי ההתחייבות הזאת. ואולם עניין הברית וקבלת ישראל והתורה, מפני שחפץ השם לזכותם, שיהיה דברו חזק וקיים להם, לכן נשתדל שהם בעצמם יתחייבו וישתעבדו לעשותם. כן? בשבועה חזקה. אז כולנו מחויבים מאז לדורי דורות קדימה. אבל לא רק אנחנו מחויבים. כי לברית הזאת, לחוזה הזה, יש שני צדדים. אנחנו מחויבים, אבל גם הקדוש, אנחנו מחויבים לקדוש ברוך הוא, אבל גם הקדוש ברוך הוא מחויב לנו. איך? באופן שבו הוא ברא את החוקיות המאוד ספציפית הזאת, בבריאה הזאת של העולם. הוא בחר בנו להיות מסוגלים להתחבר אליו, אבל איך יכול אדם שנמצא בעולם התחתון הזה, עולם העשייה, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא שנמצא בעולם שאנחנו אפילו לא יודעים איפה ואיך, ואין לנו שום תפיסה ושום השגה של מה זה ואיך, איך זה נראה, או איך, אין לנו יכולת, אנחנו מוגבלים ביכולת שלנו, מוגבלים בגוף, מוגבלים בראש, מוגבלים במוח, המוח מוגבל בתוך גולגולת, אנחנו לא יכולים כל מה שאנחנו רוצים להבין ולהשיג עם השכל שלנו. אז הדוגמה שחשבתי עליה, שיכולה איכשהו להסביר לנו את העניין, זה נגיד, להבדיל אלפי הבדלות, דג ששוחה במים, איך הוא יכול
להתחבר עם ציפור. אין לו מושג בכלל שיש מעל המים משהו, ושיש שם חיים מלמעלה, ושאפות שם ציפורים. הוא חי בתוך המים, בבפנים, הוא שוחה. מה, גם אם יגידו לו, בוא תתחבר עם הציפור, ואת כל מה, אני לא יודע מה זה, ודבר שני, אני לא יודע איך להתחבר לזה. אמא מה? יש אפשרות שהם יוכלו להתחבר, הדג והציפור, אם הציפור תנמיך את המעוף שלה למטה, אל פני המים, ואם הדג יעלה אל קרוב לפני המים, יש סיכוי שהם אולי ייפגשו. בסדר, אבל למה ציפורים מצליחות לתפוס אותם? כי הדגים לא יודעים שיש למעלה ציפורים, הם לא יודעים. אבל אני לא מדברת כרגע על טרם, אני לא מדברת רק על הרעיון. הרעיון שהדרך היחידה זה אם הציפור תרד, אוקיי? אז באותו אופן להבדיל. אולי זה יהיה. היא גם יכולה לשבת על הדג, אם זה דג גדול. בכל מקרה, היא צריכה לרדת מהשמיים, היא צריכה לרדת מהמקום. היא צריכה לעשות את המוב. היא צריכה לעשות את המוב. היא תמוב. ולכן, הדרך היחידה שלנו להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, זה רק אם הוא יוזם את הקשר. אם הוא יורד, או אם הוא יוזם, אם הוא... כשאנחנו נורא משתדלים שהוא יבוא. זה לא משנה. תכף אני... שנייה. מכיוון שלנו אין השגה במה הוא, ואיפה הוא, ואיך הוא, אם אנחנו... אם הוא רוצה להתחבר אליהם, אם הוא רוצה שאנחנו נתחבר אליו, הוא טבע בנו את המסוגלות הזאת להתחבר אליו, אבל הוא גם טבע את זה שהחיבור יתבצע רק מכיוון שהוא יוזם את החיבור הזה. זה ברור, לא בגלל שאנחנו, באיזה אופן הוא יזם את החיבור הזה, הוא בא ואמר, הנה לכם 616 מצוות. אלה 16 ו-13 אופנים שבהם אתם יכולים להתחבר אליי, ככה אני קבעתי. זה קבוע בתוך הטבע, זה קבוע בתוך החוקיות של הטבע. בכל מצווה ומצווה אני נמצא. אז כשיהודי מקיים מצווה, לא משנה איזה, באותו רגע הקדוש ברוך הוא שם. כי זה החוקיות שנקבעה, זה הנתאבה לעשות לו דירה בתחתונים, בעולמות התחתונים. זה האופן שבו זה נברא. זה האופן שבו, באופן מאוד פשוט שלנו להבין את זה, בדרך הכי פשוטה שאפשר להבין את זה, המחיצה שהייתה והפרידה בין העולמות העליונים לתחתונים הוסרה. בנו נתבע משהו שהופך אותנו להיות מסוגלים להתחבר לקדוש ברוך הוא בתנאים שלו. כי הוא זה שצריך ליזום את הקשר. לנו אין מושג, אין לי מספר את הטלפון שלו, אין לי. הדרך היחידה זה אם הוא מתקשר אליי. זהו, רק אם הוא מתקשר אליי. והוא אמר לי, יש לי 613 אופנים שאפשר להתחבר אליי, ברגע שיהודי עושה אותם, אני שם. איזה תמריץ. מה? תמריץ. זה תמריץ, זה תמריץ מאוד. זה מאוד תמריץ גדול. אז בעצם כל מצווה שאנחנו עושים, זה מצווה שמחברת את הארץ עם השמיים. את מה שיש פה, עם העולמות העליונים. וזה משהו שרק אנחנו יכולים לעשות אותו. וזה זה, זה פשוט מופלא, מופלא לחשוב על זה. שזאת בעצם הברית, זה בעצם מעמד הר סיני. שהנה עם שלם, עם שיצא ממצרים, עם שהקדוש ברוך הוא הוציא ממצרים, שרוציאתיך מארץ מצרים, הנה אני פה, אני נמצא כאן, אני נוכח כל הזמן, אבל בתנאים מסוימים. אתם רוצים להרגיש אותי, זה ככה. וככל שעושים יותר, מתחברים יותר. אז כמו שאנחנו, אם כמה שיותר... כולם עמדו שם שווה ושווה, נכון? שווה ושווה. שווה ושווה, לגמרי שווה ושווה. זה היה הדבר הכי קדוש שיכול להיות לנו עד היום. מעמד הר סיני, כן, היה הפעם היחידה שכל העם, שהיה התגלות של, של, של הקדוש ברוך הוא לכל העם. כל העם שמע את הקדוש ברוך הוא אומר. וכולם עמדו בטח עם המשפחות שלהם. כן, כן. נכון? כן. אז זה היה, עוד פעם אנחנו מסכימים, זה היה הדבר הכי קדוש שהיה לנו. אני לא יודעת למה את מתכוונת לקדוש. אני חותרת למשהו, למה? אני לא מבינה למה את מדברת על קדוש. זה המבוא, אני רוצה להגיד משהו. אני לא יודעת למה את מתכוונת קדוש. את לא חושבת שזה היה מאורע הכי מקודש, שכאילו
אלוהים הכי קרוב היה לעם ישראל באותו רגע? כן, הוא היה, אבל הוא גם היה איתם במדבר 40 שנה, עם ענני הכבוד ועמוד האש, והוריד להם את המים ועשה להם ניסים. רגע, אז למה? כן. למה? את לא יושבת יד בעלך בבית כנסת. מה הקשר? מה הקשר? שפה, במקום הכי קדוש, במקרה הכי קדוש שהיה לנו, כולם עמדו ביחד, המשפחות, הנשים, הגברים, כולם עמדו והכילו את עצמם מהדבר הגדול הזה. אבל לפני זה היה להם שלושה ימי הגבלה. בסדר. לא, הגבלה, לגמרי הגבלה, לא להתקרב אחד לשני, להתרחץ, להיטהר, היו שלושה ימי הגבלה. וכשאנחנו הולכים לבית כנסת, אנחנו לא יכולים לשבת, אני לא אלך לבית כנסת שאני לא יכולה לשבת ליד בעלי, אבל זה כל אחד איך שהוא עושה, איך שהוא מאמין, אבל אני לא מבינה את ההלכה שבמקום הזה, שזה היה הכי הכי הכי, כולם עמדו ביחד, ופה צריכים לעשות מחוצה. אבל זה, קודם כל זה לא אותו דבר, כי בבית כנסת את לא באה לשמוע את עשרת הדיברות, את באה להתפלל. אז אנחנו לא מדברים על אותו דבר בכלל. מקום לא... קדוש? כן. זה מקום קדוש? זה תחליף בשבילנו להיות הכי קרוב לאלוהים? לא, אנחנו מדברים... בכנסת, מוציאים את התורה. מוציאים את ספר התורה. יש בזה קדושה. בוודאי שיש בזה. יש בזה קדושה. כמעט מקבילה למה שהיה... אני לא יודעת, אני לא יודעת אם זה כמעט מקביל. זה משהו... זה משהו שאני תמיד אומרת, אם במעמד הזה כולנו עמדנו ביחד, מה זה שאי אפשר להיות בבית כנסת? אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, כי זה לא בתוך הדפים שלי בכלל, ואת לוקחת אותי למקום אחר, וזה לא שאין לי מה להגיד בנושא, יש לי מה להגיד בנושא, אבל זה לא מתאים עכשיו. אנחנו מקליטים, אנחנו מקליטים שיעור, כן, אנחנו מקליטים שיעור וזה בכלל לא בעניין. יש לי בהחלט מה להגיד בנושא. לא, זה פשוט אני שומעת ואני מבינה מה את אומרת ואני מבינה מה את רואה, אבל אני גם מבינה גם מה החוויה של בית כנסת, ולפי דעתי לי יותר נוח שזה מופרד באופן אישי. הרבה יותר נוח לי. אבל ההמשך יבוא. אז בואו נחזור לפרשה שלנו. בפרשה שלנו, בפרשת בעלותך, הקדוש ברוך הוא מזמין אותנו בעצם להתעלות מעל עצמנו. הוא אומר, ואנחנו התחלנו עם הדיבר הראשון הזה. ואנחנו, הוא אומר לנו בעצם, אתם אמורים לנוע בתוך העולם הזה נגד החומר שלכם. נגד הגוף שלכם, נגד הצרכים שלכם, נגד מה שאתם רוצים, כדי שתוכלו להתחבר אליי. הגוף שלכם יש לו משיכה לעולם הזה. הנפש שלכם, הנשמה שלכם, יש לה משיכה למעלה. המצוות עוזרות לנשמה שלנו להתחבר למקור העליון, אבל בשביל זה אנחנו צריכים להתאפק או לשלוט על הצרכים הגופניים שלנו, על החשקים שלנו, שהם מאוד מאוד חזקים. אנחנו רואים תינוק שנולד, הוא כולו צורך אחד גדול. הוא צריך ועכשיו, ומיד, אין על מה לדבר. הוא יש לו כרגע צורך, אז כל השכנים ישמעו שיש לו כרגע צורך. אבל חינוך של ילד שמגדלים אותו, לאט לאט מלמדים אותו, לחכות, להתאפק, לחכות בתור, להתחלק בצצועים, לא כל דבר הוא מקבל, צריך לחכות לאוכל, לאט לאט מלמדים אותו לשלוט על הרוצה הזה ועל הצריך הזה שלו. זה אצל ילד קטן, אבל גם אנחנו כמבוגרים יש לנו את אותם דברים. וגם אנחנו, כדי שנוכל להפוך להיות כלי קיבול ליותר מהחיבור הרוחני העליון הזה, צריכים יותר ויותר להשתלט על ה... צרכים והרצונות הגשמיים שלנו ששייכים לעולם הזה, לעולם של החומר. כן? אפילו במקום קראתי, אני לא זוכרת איפה זה היה, חושבת שזה היה ביום שבת, קראתי מעם לועז, שכתוב שם שמישהו שרוצה להתמלא בתורה חייב לאכול מעט מאוד. שיהיה מתוק.
כן. אני יכולה לחפש את זה אחר כך שנגמור זה. תשימי את השלט הזה במילפם, אנחנו נקרר. כן. אוקיי. אז זה מחבר אותי עם הסיבה הרביעית שעוד לא אמרתי לכם אותה, על העניין של האנוכי. אז מה אנוכי השם אלוקיך אשר רוצה אותי חמרת, מה הסיבה הרביעית למה? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה כמו, כן? מסילת ישרים מתחילה, תומר דבורה, מתחיל במילים שראוי שהאדם ידמה לקונהו. מי זה קונהו? קונהו זה הקדוש ברוך הוא שברא אותו. שבעצם התכלית של הקיום שלנו בעולם הזה, זה הניסיון שלנו להידמות לקדוש ברוך הוא. אבל הוא יצר אותנו. שנייה רגע, נשמה רגע, שנייה. להידמות לו, כשאומרים שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו בצלם אלוקים, זה לא אומר שאנחנו נראים כמוהו, למרות שבחסידות מדברים על זה שגם זה כן, אבל לא ניכנס לזה, אלא מדברים על צורה פנימית. צורה פנימית זה אומר המידות שלנו, ההתנהגות שלנו, האפיון שלנו, אופן ההתנהלות שלנו בעולם. אז אם לקדוש ברוך הוא יהיו שיוד ג' יוד ג' מידות רחמים, כן? או הקדוש ברוך הוא מביא את עצמו לעולם או מבטא את עצמו בעולם דרך 10 הספירות, אז גם לנו יש את האפשרות להתבטא בצורה הזאת בעולם. אז זה הרעיון של להידמות לו, להיות כמוהו. להיות כמוהו באופן שהוא מתנהג, לא באיך שהוא נראה. זאת אומרת, עוד פעם, אנחנו לא בחומר, אנחנו ברוח. כן, כי אני יכולה נורא לרצות להידמות לקלאודיה שיפר, זה לא יעזור. זה לא יעזור. אין לי את הצבע אור מתאים, אין לי, זה לא, ואין לי את העצמות, אי אפשר. אנחנו מדברים על משהו פנימי, להידמות מבחינה פנימית. אז הקדוש ברוך הוא בעצם בא ואומר לנו, אני אמנם בראתי את כל העולם, ואמנם אף אחד מכם לא יכול לברוא עולם, כן, כי אתם לא אני, אבל אתם כן יכולים להפוך את העולם הזה למקום יותר טוב. כמו שאני הראתי לכם, שהוצאתי אתכם מארץ מצרים, שאפשר לעשות את העולם הזה מקום יותר טוב. בזה שאני עזרתי לכם לצאת ממקום כואב ולא נוח למקום אחר. ככה גם לכל אחד ואחד מכם יש את הכוח להוציא מישהו אחר ממקום לא נוח. להוציא מישהו אחר ממקום כואב. לעזור להושיט עזרה למישהו אחר שהוא נמצא במצוקה או בצרה. לכל אחד מאיתנו יש את האפשרות לפחות למישהו אחד לעשות את זה בחיים שלנו. לעזור למישהו אחד להשתחרר מסבל. זה יכול להיות בזה שנחייך למישהו, בזה שנגיד מילה טובה למישהו, בזה שניתן צדקה, בזה שנעזור פיזית לחברה או למישהו שזקוק לעזרה. כל כך הרבה דרכים יש לנו, וזה גם אופן שבו אנחנו דומים לו. כמו שהוא עזר לנו, כמו שהוא הוציא אותנו, שחרר אותנו מסבל מאוד גדול, הוציא אותנו מבית עבדים, גם אנחנו יכולים לעזור לאנשים אחרים לעשות את אותו דבר. אבל הקדוש ברוך הוא מציג את עצמו במילה אנוכי. אנוכי השם אלוקיך. אנחנו לעומת זאת לא יכולים להיות אנוכים. אנוכי מבחינת אנוכי? אנוכי. אני לא יכולה, תכף נדבר על זה. כשאני מסתכלת על המילה הזאת, אני אומרת, איך אני יכולה להיות כמו? הוא אומר, אנוכי. אני לא יכולה להיות אנוכית. אם אני אהיה אנוכית, אני לא יכולה להיות דומה לקדוש ברוך. אני לא יכולה לעשות את כל הדברים הנשגבים והנעלים האלה, אם אני אחשוב רק על עצמי. אז זה לא ממש מדויק. כי יש כאן עניין למה הקדוש ברוך הוא בוחר להציג את עצמו במילה אנוכי, השם אלוקיך, ולא אני, השם אלוקיך, אשר רוצה אתכם מארץ מצרים. כתוב בגמרא שאנוכי זה ראשי תיבות של אנא נפשי כתבית יהבית. מה זה אומר? זה רשניה רגע. מה זה אומר? זה אומר, כן, זה בארמית. זה אומר, אני את נפשי כתבתי בתורה. אני עצמי נמצא בתוך התורה. אני כתוב בתוך התורה. אנא נפשי כתבית יהבית. זה ככה הוא כתוב בגמרא. אז יהבית זה התורה? כן. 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 אני שמה.
אני בתוכו, אני בתוך התורה עצמה, אני נמצא בתוך התורה עצמה. זאת הסיבה שנבחרה המילה אנוכי ולא המילה אני. אבל אנחנו מסתכלים על זה ואנחנו אומרים, אוקיי, אז מה אנחנו כן יכולים לקחת מזה? אנוכי אנחנו לא יכולים להיות. גילי, תעשי את זה אחר כך. לא, אני מודדת משהו. אחר כך. אנוכיים אנחנו לא יכולים להיות בתוך הקשר, למרות שלפעמים כן צריך קצת. אבל אנחנו כן יכולים להכניס את הנשמה בתוך קשר, להכניס את הנפש בפנים, לתת את כל כולנו בתוך קשר שאנחנו נמצאים פה בתוך זוגיות, בתוך קשר עם הילדים שלנו, בתוך קשר חברי, כן להכניס את הנשמה בפנים. אז אם יש משהו שאנחנו יכולים לקחת מהאנוכי הזה, אנוכי הזה, זה גם אנחנו, כן, מסוגלים כמוהו להכניס את עצמנו, את הנפש שלנו בתוך קשר, בתוך מערכות יחסים. זאת אומרת, זה לא התחתנו וזהו. גמרנו, אחרי שהתחתנו אפשר להמשיך כרגיל. אלא דווקא עכשיו זה חייב להיות הדבר הכי חשוב. אחרי שהתחתנתם, עכשיו תתחילו להכניס את הנשמה שלכם בפנים. עכשיו תשימו את האנוכי הזה בפנים. את האנוכי בתוך הזוגיות. את הלב ואת הנשמה בתוך הזוגיות. אבל זאת אומרת, צריכים להתחיל קשר, ודרך אגב, קשר אפשר להתחיל כל יום מחדש, זה לא חייב להיות דווקא ביום שמתחתנים, אלא לפעמים צריך להתחיל אותו כל יום מחדש, כי הרי דברים קורים לנו בחיים. להתחיל עם ההחלטה, אנוכי שלך, אנוכי שלך, כן? אני משקיעה את עצמי בתוך זה, אני משקיעה את עצמי בתוך זה, ומכאן אפשר להתחיל לבנות משהו ביחד. זאת אומרת, זה לא אנוכי, אתה כאן בשבילי, את כאן בשבילי, כי אני אנוכית, או הוא אנוכי, whatever, אלא אנוכי, אני שמה את עצמי בתוכו בשבילנו. הוא שם את עצמו בתוכו, בתוך זה, בשביל שנינו. לא כל אחד בשביל עצמו. לא כל אחד מנסה לקבל בשביל עצמו, להיות אנוכי בתוך הקשר, אלא לשים את האנוכי בפנים. אבל יש הגדרה גם למה? אחת הגדרות של אהבה, זה אנוכיות הדדית. אני לא שמעתי על זה אף פעם. מה זה אנוכיות הדדית? זה אומר שכל אחד אתה אוהב, אתה עושה, אתה עושה, כאילו, כי אתה יודע שזה נותן לך בסוף. כן, אז אנחנו נכנסים כאן לדיון פילוסופי על אלטרואיזם. האם יש אלטרואיזם בעולם? אני לא חושבת שיש. אני חושבת שכל דבר שאנחנו עושים זה אנוכי, בסופו של דבר. אנוכי על אמת. אנוכי על אמת. כל דבר זה בשבילי. אני נחמדה כי זה גורם לי טוב. אני עושה כי זה בסופו של דבר גורם לי. בסדר, אבל אנחנו לא יכולים ככה להסתובב בעולם, כי אחרת שום דבר הוא לא באמת. את לא באמת עושה מכל הלב. אפילו מה שנקרא חסד של אמת, שמדברים על משהו שבן אדם עושה עם המת, כן? לא עלינו, שהמת לא יכול להחזיר לו טובה בחזרה. בסדר, אבל כל המשפחה שלה מת, והשכנים שראו, כאילו, מישהו רואה שאתה עושה, וגם אם אף אחד לא רואה, הקדוש ברוך הוא רואה. נו, אז הוא מרוויח מזה, כי הוא עשה חסד של אמת, הוא עשה מצווה. אז אני לא חושבת שיש דבר אחד שאפשר להגיד עליו, שהוא אלטרואיסטי, על אמת, כאילו נקי. בעיניי אין. אבל אם אנחנו רגע נשים את העניין הפילוסופי הזה בצד, ונבין שכאקסיומה, שאין באמת אלטרואיזם, אז יש דברים שאנחנו עושים למען השני. ברור שבסופו של דבר גם אני מרוויחה מזה. אבל זה לא בגלל זה, זה לא מה שעומד מאחורי, זה לא מה שעומד בקדמת הדברים. זה נמצא שם כי זה... אתה לא עושה את הדברים בגלל שיביא לך טוב. אתה עושה כי אתה מאמין בזה. זה עוד פעם, אי אפשר להימנע להוציא את זה מהמשוואה, אבל זו לא הסיבה העיקרית שבגללה בן אדם קם ועושה דברים. זה לא מה שמניע אותו. כי אם זה באמת זה מה שהיה מניע אותו, אז רוב האנשים לא היו עושים טוב לאנשים אחרים. הם היו עושים טוב לעצמם, ויש כאלה שחיים ככה. הם מוכנים לדרוך גם על אמא שלהם בשביל להשיג את מה שהם רוצים. הוא לא משנה על מי זה יהיה. בשביל עצמם. אז יש קצת הבדל בין, כן, אני
מתאמצת ועושה כדי לגרום לאנשים אחרים טוב, וברור שגם אני נהנית מזה בסופו של דבר, אבל אני לא נוהגת כמו אנשים אחרים שרק דואגים לעצמם, ולא מעניין אותם אז, איך זה פוגע באנשים אחרים מסביבם. אז זה לא, אני לא מדברת על כזו אנוכיות. אני מדברת על, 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 על אנוכי במובן של לשים את הנשמה בתוך דבר עבור הבן אדם השני. ברור שגם אני ארוויח מזה, אבל המטרה היא עבור הבן אדם השני. לא בשביל עצמי. ההשקעה היא, בסופו של דבר גם אני ארוויח ממנה. התוצאה היא תמיד שבסוף אני ארוויח מזה, אבל זה לא המניע. המניע זה מכיוון שהקשר חשוב לי, הבן אדם השני חשוב לי. אז אנחנו עושים בשביל זה, אוקיי? אז כשבן אדם נמצא בתוך קשר, מותר להגיד משהו לגילי? כן. כי תחשבי גילי, באהבה, את יכולה לאהוב מישהו, אבל הוא לא מחזיר לך בחזרה. את יכולה לתת למישהו ולא לקבל בחזרה. כן, אני מקוות יותר שזה שני אנשים, אהבה כאילו, אהבה, אהבה חם בלב, את יודעת, המגישה שלך חם בלב. כן, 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 אבל מצד שני יש את האהבה, יש את האהבה שגם לא נותנת בחזרה. אז כשנמצאים בתוך קשר כזה, שכל אחד חושב על השני, משקיע את עצמו בתוך הקשר, כדי לשמח את השני, כדי להיות מחויב לשני, להגיד אני פה, אני כאן בשבילנו, אז שני הצדדים נמצאים בתוך הקשר במקום שהוא בטוח, שמרגישים סייף בתוך הקשר, כי אני יודעת שבן אדם השני נמצא כאן בגלל שאני והקשר הזה חשובים לו, בדיוק כמו שאני נמצאת כאן בגלל שהוא והקשר הזה חשובים לי. אז יש... אם מדברים על שמחה, אם להרגיש שמחה, אז יש במשנה כתוב, אין שמחה כהתרת ספקות. זאת אומרת שבן אדם מסתובב בלי ספק, אלא במקום נינוח ובטוח, זה השמחה הכי גדולה שיש. שאתה מרגיש בטוח, אתה בטוח בתוך הקשר, בטוח בתוך האינטראקציה הזאת שנקראת, מה שזה לא יהיה הקשר הזוגיות או מה שזה לא נכון. כי אם זה לא קורה, אז מתחילו עם שקות, אולי לא בחרתי בבדם הנכון, אולי אני לא נמצא עם האישה הנכונה, אולי אני לא חיה עם הגבר הנכון, אולי זה לא הזוגיות שיועדה לי משמיים, אולי אני התחתנתי עם הבן אדם או עם האדם הלא נכון. אבל זה לא נכון. הספקות האלה מגיעות מכיוון שזה לא שני הצדדים, יש להם מחויבות להיות נכון, לשים את עצמם בתוך הקשר אחד בשביל השני ועבור הקשר הזה עצמו. זאת אומרת, שכשניים מתחתנים נהיה משהו שהוא שלוש בעצם. כי יש אותה ואותו ואת הקשר, את הביחד. אז באותו רגע שמתחתנים זה לא רק הוא בשבילו והיא בשבילה, או היא בשבילו והוא בשבילה, אלא גם צריך להיות היא בשבילו ובשביל הקשר. והוא בשבילה ובשביל הקשר. זאת אומרת, הדגש צריך להיות אחר לגמרי. אז אנחנו מדברים כאן בעצם על איזשהו סדר עדיפויות שבן אדם צריך לשים לעצמו כשהוא נמצא בתוך קשר, כשנמצאים בתוך זוגיות. וזה מתחיל. זוגיות כזאת אנחנו עם אלוהים? כן. מכאן אנחנו לומדים את זה. תקראי את שיר השירים. שיר השירים זה כולו... הקשר של הקדוש ברוך הוא עם ישראל, עם כנסת ישראל. זה שיר אהבה אחד גדול. אז אנחנו מדברים בעצם על סדר עדיפויות שבן אדם עושה לעצמו בתוך החיים. אבל הסדר עדיפויות הזה מתחיל מתפיסת המציאות של כל אחד. זאת האופן שבו אני תופס את המציאות הוא בדרך כלל לא מודע. המחשבה שלי זה לא תפיסת המציאות שלי. המחשבות שלי זה פועל יוצא של תפיסת המציאות שלי. תפיסת המציאות זה עוד משהו שנמצא מאחורי המחשבות שלי. כן? המחשבות שלי נובעות מתוך התפיסה של המציאות שלי. או אם אנחנו רוצים להסתכל על זה אחרת, להגיד שתפיסת המציאות שלי זה המשקפיים שלי. לכל אחד יש את המשקפיים שלו. כל אחד מתבונן על העולם בצורה מסוימת, תוך זווית מסוימת. מתוך אני מאמין מסוים,
והמשקפיים האלה צובעות את המציאות. משקפיים שלי, לא כמשקפיים שלך, לא כמשקפיים שלה, לא כמשקפיים שלו. אנחנו שלושתנו יכולות לשבת, להסתכל על אותה מציאות, וכל אחת תחשוב דברים אחרים. לא בגלל שאנחנו רואות דברים אחרים, אלא מכיוון שאנחנו תפסות את זה אחרת. התפיסה היא שונה. אז העדשות שונות, אוקיי? אז העיניים לא שונות, אלא המשקפיים בעצם שונות. ולכך אנחנו יכולים לראות זוגות שחיים באותו בית, ישנים באותה מיטה, מגדלים את אותם ילדים, אבל לא מסכימים. לא מסכימים לגבי המון דברים. כאילו, איך אפשר להסביר דבר כזה? שני אנשים חיים ביחד, ישנים באותה מיטה, באותו בית, עם אותם ילדים, למה אתם לא רואים את הדברים אותו דבר? למה יש חילוקי דעות? למה לא מסכימים על האופן שבו דברים צריכים לעשות? למה? מכיוון שלאחד יש תפיסה כזו ולשני יש תפיסה אחרת. לאחד יש משקפיים כאלה ולאחר יש משקפיים אחרות. אז זה לא שאנחנו לא רואים את הדברים אותו דבר, אנחנו רואים אותם אותו דבר, אנחנו רק תופסים אותם אחרת, אנחנו מפרשים אותם אחרת, אנחנו חושבים עליהם אחרת או לגביהם אחרת. הבעיה מתחילה כשאחד מבני הזוג חושב או חושבת שהאופן שבה הוא או היא תופסים את המציאות, זה הנכון. ואין בלתי. אז מתחילות בעיות. כי אז אין שיחה, אין דיבור, אין דיון, אלא יש my way or the highway. זה בעצם מה שיש. ובתוך קשר, כשהדברים האלה מתרחשים, זה נתפס או מתפרש או מרגיש על ידי הצד השני כהתקפה אישית. כי לבן אדם השני בתוך הקשר אין מקום פתאום. מישהו אחד מחליט שזה הדבר הנכון לעשות, והצד השני לא יכול להגיד שום דבר. אז זה, יש כאן איזושהי התקפה על תפיסת העולם של הבן אדם השני. והרבה פעמים זה נתפס, אם זה קורה כמה פעמים, לאורך זמן, זה נתפס על ידי אותו צד שדעתו לא מתקבלת כלא אוהבים אותי. אני לא חשוב או לא חשובה, דעותיי לא חשובות או לא מתחשבים בהם. ובמקום להתקרב מתחילים להתרחק אחד מהשני. וזה נורא להגיע בכלל למצב הזה, כי אפשר לחיות לגמרי בתוך מקום שבו לא מסכימים ואוהבים אחד את השני. זה בסדר. מותר לא להסכים. מותר לא להסכים. הרבה פעמים יושבים אצלי זוגות והיא או הוא אומרים לי, אבל דיברנו על זה, דיברתי איתו, דיברתי איתה. ואני יודעת למה הם מתכוונים שהם אומרים לי, דיברתי איתו, דיברתי איתה. אני נעמתי והיא או הוא ישבו והיו צריכים להקשיב לנאום שלי ולהסכים איתי בסוף. זה לא לדבר, זה לא שיחה, זה לא לשמוע מה יש לצד השני להגיד. זה לא לנסות להבהיר את העמדות שלי, זה לא לנסות לשמוע אולי יש מקום במה שהבן אדם השני אומר. אני קודם אומרת, תשאירו רווח קטן בתוך הידיעה הזאת שאולי אתה לא 100% צודק, או אולי את לא 100% צודקת. אני לא אומרת שאתה טועה או את טועה, אבל אולי לא 100% צודקת. אולי יש מקום למה שהשני אומר. אולי יש בזה משהו. אולי יש בזה מן האמת. אולי אפשר לראות את זה, לנסות לראות את זה בזווית אחרת. להרכיב רגע משקפיים אחרות, לנסות לראות את זה בזווית אחרת. אז לפעמים, גם שנמצאים ביחד, אנשים יכולים להרגיש נורא לחוד. נורא לבד, נכון. לא, אני לא מדברת, אני מדברת שדברים האלה קורים over and over and over again. כן, כן. אז נמצאים ביחד, אבל מרגישים מאוד לחוד. במקום להתקרב, מתרחקים כל הזמן. אז חיים ביחד, אבל מרגישים לחוד. אבל הלחוד הזה יכול להיות גם לחיוב וגם לשלילה. מה שכרגע תיארתי זה לשלילה. אבל יכול להיות גם לחוד שהוא חיובי מאוד. כי לפעמים
נמצאים ביחד, אבל רוצים גם קצת ללבד, רוצים קצת אוויר, רוצים קצת להרגיש שאני עומדת על הרגליים שלי ואני בן אדם בזכותי, ולא עשינו אינמש והתחברנו בצורה כזאת שאנחנו כבר לא יודעים מי מתחיל איפה ומי מגמר איפה, שצריכה להיות איזושהי הפרדה. אבל אם מחברים את הכל כמו שצריך, בצורה אופטימלית, אז יש יחידה שמתפקדת טוב. או בתורה קוראים לזה כמקשה אחת. ועל המנורה ככה מתארים, שממנה יוצא אור גדול. בעלותך אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. זאת אומרת, עכשיו אנחנו יכולים להעלות את מה שזה לא יהיה, מהמנורה הזאת, לאור מאוד גדול, אבל למה? מכיוון שכתוב, וזה מעשה המנורה, מקשה זהב עד ירחה, עד פרחיה, מקשה היא, כמראה שהררה השם את משה, כן עשה את המנורה. ורש"י מסביר לנו שתהא כולה עשויה מגוף אחד. זאת אומרת, המקשה אחת, יש כאן המון המון חלקים בתוך המנורה, אבל הם עשויים במקשה אחת. שלא יעשה נחוליות, ולא יעשה קניה ואת נרותיה איברים איברים, ואחר כך ידביקם כדרך צורפים, אלא כולה באה מחתיכה אחת, ומקיש בקורנס וחותך בכלי האומנות, ומפריד את הקנים אלך ואלך. זאת אומרת, יש מין מקשה אחת. והעבודה הזאת היא שלהכין משהו שהוא במקשה אחת, היא עבודה מאוד מאוד קשה. כי אנחנו מדברים על המון חלקים, שבסופו של דבר צריכים להיות צרופים ביחד, כאילו בתבנית אחת, בשבלונה אחת, לא שמכינים כל חלק בנפרד ואז צרופים ומחברים אותם ביחד, אלא בבת אחת מרחינים את זה כמקשה אחת, ליחידה אחת, מחברים את זה. אז הוא כותב מקשה, לשון הקאה ודפיקה, שדופקים ומקים. הרי שבתחילה לא הייתה בשום צורה, אלא אשת, שזה חתיכה, של כיכר זהב הייתה. היה גוש של זהב. אשת זה ברזל. הוא כתוב בחתיכה. אשת של כיכר זהב, אז כנראה זה הכוונה. הוא מקיש בקורנס, שזה הפטיש, וחותך בחשיל, שזה כלי מיוחד לחיתוך, לפשט איבריה כתיקונן, עד שנתקבלה צורת המנורה בתבנית הראויה. ולא נעשה תברים עברים בנפרד, הנדבקים לאחר מכן על ידי חיבור, אלא כולה צריכה להיעשות מיציקה אחת דווקא, ולפי שמלאכה זו נעשית על ידי הקשה, לכך קרוי כל דבר העשוי מגוף אחד בשם מקשה. אז זה הוא מסביר. זה ההסבר של פשוטו של מקרא. אז למה קורה גם כן יש את המקשות הבטיחים? זה לא מקשה, לא מקשה, עכשיו בלבלת אותי. עכשיו, זה דומה, אולי כן. גוגל. אולי כן. אז הוא אומר שהמקשה, להיות מקשה, להיות כאילו חתיכה אחת, אבל חתיכה אחת שיש לה צורה, שיש לה משמעות, שיש לה יכולת לתפקד, שיש לה יכולת לעשות משהו שהוא יעיל, לא סתם שלוקחים ועושים איזושהי צורה שאין מה לעשות איתה, חוץ מנסים על ניירות שלא יעופו. כתוב, ועשית מנורת זהב טהור, מקשה תעשה המנורה, ירחיה וקניה, גביעיה, כפתוריה ופרחיה ממנה יהיו. מהמקשה האחת הזו. עכשיו תשמעו כמה חלקים יש. ושישה קנים יוצאים מצידיה, שלושה קני מנורה מצידה האחד, ושלושה קני מנורה מצידה השני. שלושה גביעים משוקדים בקנה האחד, כפתור ופרח, ושלושה גביעים משוקדים בקנה האחד, כפתור ופרח. כן לששת הקנים היוצאים מן המנורה. ובמנורה ארבעה גביעים משוקדים כפתוריה ופרחיה. וכפתור תחת שני הקנים ממנה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה. לששת הקנים היוצאים מן המנורה, כפתוריהם וקנותם ממנה יהיו כולם מקשה אחת זהב טהור.
ועשית את נרותיה שבעה, והעלית נרותיה, והאיר אל עבר פניה. אז ניסיתי לספור כמה חלקים יש למנורה. ואני סופרת וסופרת וסופרת, ומצאתי איור של הרמב״ם, שזה לא נראה כמו המנורה הזאת שאנחנו רואים, אלא שזה עמוד שדרה ובסיס ושלוש רגליים, והקנים יוצאים בצורה ישרה, לא בעיגול, אלא בצורה ישרה. וכפתור, התחלתי לסבור והסתבכתי, בסוף מצאתי, ויקי ישיבה בקיצור, המנורה כללה במקשה אחת ירך, שזה הבסיס, קנה אמצעי, שישה קנים, 22 גביעים, 11 כפתורים, 9 פרחים ו7 נרות. סך הכל 57 חלקים, עכשיו אנחנו יודעים. וכל אלה, כל אחד במקומו יצוק כיחידה אחת, מקשה אחת זהב טהור. וזה נס לחשוב על זה, שאיך כל ה-57 חלקים האלה התחברו בצורה כזו, מגוש אחד, כמקשה אחת, ויצא מנורה. כאילו, איזה נס זה. אז יש לנו את כל החלקים האלה שהם ביחד, אבל כל נר דולק לחוד. זאת אומרת, המנורה מקשה אחת עשויה, הכל ביחד, כל החלקים, אבל בסופו של דבר, כל נר דולק לחוד בפני עצמו. דולק בפני עצמו. אז זה נורא מבלבל, זה כאילו כולנו כאן ביחד, כל אחד לחוד, מה הולך פה? אז זה באמת מופלא לחשוב על זה שיש בעולם כל כך הרבה פרטים וכל כך הרבה דברים, ועד שהם לא מתחברים בדיוק באיזשהו סדר נכון, אין להם לא צורה ולא טעם ולא ריח ולא ייעוד ולא משמעות ולא שום דבר, אבל כשאותם דברים מתחברים בצורה שהם אמורים להיות, פתאום יש לזה צורה מובנת ויש לזה משמעות ויש לזה טעם ויש לזה תפקיד בתוך ה... את בטח יודעת את זה, את אומנית, אז את רואה את זה. לוקחת צבע כזה וצבע כזה וצבע כזה, אין, כאילו, אם מישהו אחר ישים את זה לדף, זה סתם, סתם צבעים. גם בזה, אנחנו כל אחד לחוד, ואנחנו חבורה של ביחד מאוד. כן. כל אחד מביא את הצבע שלו. נכון. ומתחבר, נכון, וזה מוזר. נכון, נכון. זה... גם כשמבשלים זה ככה. כן. את לוקחת כל מיני חומרים, האמת היא שכשמבשלים זה לא בדיוק ככה, כי גם כל אחד בפני עצמו יש לו טעם, אבל נגיד חלה. קמח הוא לא ממש יש לו טעם, ומים זה סתם מים, ושמן, בסדר, כמה אפשר לשתות שמן בקוס כאילו, ומתחברים את זה ויוצא לכם טעים, עם השמרים. בכל מקרה... עושים מכלום ועושים משהו. כן. זה כאילו מכלום, אנחנו לא לוקחים מכלום, זה לא יש מאין. כל אחד מפני עצמו. אנחנו לוקחים חומרים קיימים ועושים מנו, אבל זה מעניין להסתכל על זה, על ה... על הרעיון הזה, אבל כשאנחנו מחברים דברים, הם לא מקשה אחת. הם לא באמת מקשה אחת, אנחנו עדיין יכולים להפריד אותם בחזרה, ברוב המקרים. גם אם יצרנו אותה, גם אם יצרנו תרכובת, על ידי חימום או קירור או כל מיני פעולות, אנחנו יכולים להפריד בחזרה את הדברים, בניגוד לתערובת שקל יותר, אבל לא משנה. החומרים שאנחנו משתמשים בהם, אבל זה מופלא. 57 חלקים מקשה אחת. ואנחנו מסתכלים על זה, אנחנו רואים שגם בני אדם, אנחנו נראות את זה, כל אחד יש לו את האופי המיוחד משלו, כל אחד מביא את הדברים המיוחדים בשלו. וכשמוצאים את השילוב הנכון, בין אם זה בזוגיות או בחבורה או במה זה לא יהיה, אז אפילו מישהו שלכאורה נראה מיותר ואין לו בו תועלת ואין לו מה להביא, פתאום מגלים שבתוך השילוב הספציפי הנכון הזה, יוצא ממנו אור גדול. אפשר להעלות אור במנורה הזאת. כי זה משתלב נכון, זה במקום הנכון. הרבה פעמים, מורים למשל, יש להם את העבודה המאוד קשה הזאת, של לגלות את האור הזה בכל אחד מהילדים שיושבים בכיתה. זה משימה מאוד לא פשוטה. כל ילד הוא עולם בפני עצמו, ועד שלא מגלים את השילוב המדויק, הנכון עבור הילד הספציפי הזה, לא יוצא ממנו אור. אי אפשר להעלות בו את האור. צריך להגיע אליו באיזושהי דרך לילד הזה. עם ילדים, אני באמת, אני חושבת שמורים לא מוערכים כראוי. הם עושים עבודה מדהימה. בעיניי לפחות. זה נראה...
אז הרב שיינברגר כותב, גם מי שעושה את העבודה שלו כמו שצריך, מה, גם רופאים יש שבאים ומחתימים כרטיס. דברת על מי שבאמת עושה את העבודה שלו כמו שצריך, מתוך שליחות אמיתית, זה מתעסקים בנשמות כאן, זה לא... אז הרב שיינברגר כותב, כל מה שיש בעולם שהוא לא יפה, זה רק בגלל שהשילוב לא נכון. הכל יכול להיות ממש יפה ונפלא. השאלה היא רק איפה מקומו של כל דבר. כשהוא במקום הנכון, אז הוא נפלא. כמו שאת מתלבשת גם. פה נמצא סוד הבריאה. כל הפירודים, כל המחלוקות, כל המפלגות, זה כשאין שילוב נכון. זה לא שזה לא האנשים הנכונים, או לא הדברים הנכונים, אלא זה כשלא משתלבים בצורה הנכונה. השילוב זה המפתח. במנורה אנחנו רואים איך כל הפרטים שבבריאה משתלבים נכון למקשה אחת. כל אחד יודע את מקומו ואת הקשר שלו למה שלפניו ולמה שאחריו, והקשר שלו לכל המערכת, ואז כל המערכת פתאום מתפקדת בצורה אחרת לגמרי, ופתאום רואים את היופי שיוצא מזה. אז זה לא, אז מה שזה אומר לנו, זה שאם הזוגיות צולעת, אז זה לא אומר שאנחנו בזוגיות לא נכונה, זה אומר שהשתלבנו לא נכון. שמה שזה לא יהיה שאנחנו עושים, זה לא הזוגיות שהיא לא בסדר, אלא האופן שבו אנחנו מנסים להתחבר הוא לא נכון. אנחנו צריכים למצוא דרך אחרת להתחבר, כדי להוציא את האור מתוך הדבר הזה, להעלות את האור מתוך הדבר היפה הזה. זה פשוט בגלל שעוד לא נמצאה הדרך הנכונה לשלב, עוד לא מצאו את הדרך לעשות מקשה אחת זהב טהור, עם הרבה אור. אבל זה לא הזוגיות שלו, זה לא הזוגיות שלו בסדר. מדרש רבה מתאר תמונה מאוד תמוהה של עשיית המנורה. שלוש פעמים הקדוש ברוך הוא מסביר למשה רבנו איך להכין את המנורה, ושלוש פעמים משה רבנו מתקשה, דרך אגב, זה אחד הסברים למה זה מקשה גם, זה עוד למה. והוא שוכח מה הוא צריך לעשות, והוא חוזר לקדוש ברוך הוא שיראה לו שוב, שלוש פעמים. גשם? לא. טוב היה. סערה? לא, אבל אמרו שבאבן ירד גשם. כן? אתה יכולה למצוא להיות טיפה? תודה. כתוב, רבי לוי בא רבי אומר, מנורה טהורה ירדה מן השמיים, שאמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, ועשית מנורה, תודה רבה, ועשית מנורת זהב טהור, אמר לו, כיצד נעשה אותה? אמר לו, מקשה תעשה המנורה. ואף על פי כן התקשה משה, וירד ושכח מעשיה. עלה ואמר, ריבוני, כיצד נעשה אותה? אמר לו, מקשה תעשה המנורה. ואף על פי כן התקשה משה, וירד ושכח. עלה ואמר, ריבוני, שכחתי אותה. הראה לו למשה, ועוד מתקשה בה. אמר לו, הוא ראה ועשה. עד שנטל מנורה, הקדוש ברוך הוא, של אש, והראה לו איך לעשות, לא עוד בדיבורים, הוא גם עשה לו הדגמה. אף על פי כן התקשה משה. שלוש פעמים הוא לא הצליח. והוא היה צריך להעביר את הדיוק הזה לבצלם. בסוף כותב המדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא, שלוש פעמים, לך אצל בצלאל והוא יעשה אותה. ואמר לבצלאל מיד, ומיד עשה. התחיל תמה ואמר, אני כמה פעמים הראה לי קדוש ברוך הוא ונתקשיתי לעשותה. למה אני לא הצלחתי והוא כן? למה? למה? לי זה אומר שאנחנו צריכים כולנו לדעת שאפילו משה רבנו ואנחנו לא, ושמסבירים לו ומראים לו פעם ופעמיים ושלוש, לא הכל יכול לבד. לפעמים צריך לבקש עזרה. לפעמים צריך לבקש עזרה. כל אחד יש לו את הראייה שלו. אז דיברנו על זה כבר, על הראייה. אבל עכשיו אנחנו מדברים על זה שלא הכל, כל אחד יכול. ולפעמים צריך לבקש עזרה. לפעמים צריך ללכת לבצלאל, שזאת האמנות שלו וזאת הכישרון שלו, והוא יעשה אותה, הוא מסוגל למקום שאנחנו לא יכולים. אותו דבר, זוגות, שקשה להם ומתקשים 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 ומתקשים, ולא מצליחים לבד. לכו לבקש עזרה. עזרה יכול להיות, אבל צריך לדעת ממי לבקש עזרה. לקבל כלים. אבל צריך לדעת ממי לקבל עזרה.
הוא, הקדוש ברוך הוא, שלח אותו לבצלאל, שבצלאל היה אומן, שידע בדיוק מה הוא צריך, הוא היה בן 13 דרך אגב, הילדון הזה, וידע בדיוק מה הוא צריך לעשות, כי זה היה הכישרון שלו. אבל כשהולכים לבקש עזרה, צריך לדעת לאן הולכים. צריך לדעת ממי הולכים לבקש עזרה. כי לפעמים, ואני רואה את זה אצלי לצערי, אנשים הולכים, מקבלים עצות לא טובות, מקבלים הדרכה לא נכונה, שעושה להם עוד יותר בעיות. במקום לעזור להם, זה מכניס אותם לעוד יותר צורס. כן, אבל זה כאילו, זה שנותן את ההצעה, הוא לא עושה את זה במזיד. מה, זה לא משנה. מה שהוא אומר זה... זה לא משנה, אבל לכן אני אומרת, צריך לבדוק לאן הולכים. לא ללכת דפי זהב, תן לאצבעות ללכת במקומך. לבדוק לאן הולכים. לבדוק עם מישהו שכבר היה, שזה עזר, שזה מועיל, שזה בסדר, שהוא יודע לעשות מנורה. שלא ייתן לו חתיכת גוי זהב, יצא לו משהו אחר. יצא לו קד. אנחנו לא, אנחנו רוצים מנורה. עם 57 חלקים ממקשה אחת. כזאת שאפשר להעלות באור. כן? כדי שנהיה שלנו ביחד, וגם כל אחד לחוד. זהו, זהו להיום. עכשיו אנחנו נשמע את השיר שלנו. לא יודעת אם חובר שם, תכף נלך לבדוק.